היום אנחנו מציינים 21 שנים לרצח ראש הממשלה יצחק רבין, זיכרונו לברכה. אנחנו מרכינים ראש בצער וביגון על מעשה הרצח הנפשע. מנהיג גדול אבד לעמנו. בשבוע שעבר שוחחתי בטלפון עם הנשיא הנבחר של ארצות הברית, דונלד טראמפ. גם בשיחה הזו הנשיא הנבחר טראמפ ביטא ידידות עמוקה מאוד לישראל, ידידות שמאפיינת אותו, ואני חייב להוסיף גם את הצוות שמסביבו הרבה שנים. בשנים האחרונות אנחנו ניהלנו בתבונה ובאחריות את היחסים שלנו עם ארצות הברית, הגדולה והחשובה בידידותינו, ונמשיך לעשות זאת גם בחודשים הקרובים וגם בשנים הקרובות. הנשיא הנבחר טראמפ ואני קבענו להיפגש בהקדם כדי לדון בכל הנושאים החשובים שעל הפרק בין ארצות הברית וישראל. אני מבקש מכל השרים, מסגניהם ומחברי הכנסת לאפשר לממשל הנכנס לגבש יחד איתנו את מדיניותו מול ישראל והאזור בערוצים המקובלים והשקטים ולא באמצעות רעיונות והצהרות. אני מבקש לומר משהו בנושא עמונה, להסיר את מסך הערפול ולהעביר את המצב לאשורו. לפני כשבועיים הגישה הממשלה בקשה לדחות בחצי שנה את ביצוע פסק הדין לפינוי עמונה. הבקשה הזאת הוגשה על דעת כל ראשי מפלגות הקואליציה. היועץ המשפטי לממשלה אומר באופן ברור שהעלאת חוק ההסדרה לפני קבלת תשובת בג"ץ יכולה לפגוע קשות, ואכן הוא אומר תפגע קשות, בסיכויי התחייה. ומנגד יש גם זמן אחרון להעלאת החוק על מנת שיעבור בזמן במקרה שהתחייה לא תתקבל. ולכן היום בישיבת ראשי מפלגות הקואליציה אנחנו נבחן בשיקול דעת ובאחריות את האפשרויות העומדות לפנינו. ואני רוצה להדגיש, אין מי שדואג להתיישבות יותר מאיתנו. וגם כאן דרושים שיקול דעת ואחריות לטובת ההתיישבות. ועדת השרים לחקיקה תדון היום בהצעת החוק להגבלת עוצמת הרעש של מערכות הכריזה בבתי תפילה בישראל. סובלים מכך גם מוסלמים, גם יהודים וגם נוצרים. אני לא יכול לספור את הפעמים, כי הם פשוט כל כך פעמים רבות, שפנו אל האזרחים מכל חלקי החברה הישראלית, בני כל הדתות, שקובלים על הרעש, על הסבל שנגרם להם מרעש עודף שמגיע להם מכריזות בתי תפילה. ישראל היא מדינה שמכבדת את חופש הדת של כל הדתות, וישראל גם מחויבת להגן על מי שסובל מעוצמת רעש יתר של כריזות. כך נהוג גם בערים רבות באירופה. כך נהוג גם במקומות שונים בעולם המוסלמי, ששם הגבילו את עוצמת הכריזה מתוך התחשבות בכלל התושבים. אני תומך בחקיקה ובאכיפה דומה במדינת ישראל. נושא אחרון. השר צחי הנגבי יביא היום בפני הממשלה הצעה להסיר את החיסיון על מסמכים ופרוטוקולים של ועדות החקירה הנוגעות להיעלמות ילדי תימן. למשפחות שילדיהן נעלמו, לציבור הרחב, מגיע לדעת מה העלו ועדות החקירה. אני יודע שאתה מדבר על הסרת כל המגבלות, ובעצם לאפשר לאנשים לראות במו עיניהם, באינטרנט, את כל החומר הזה. אני רוצה להודות לך, צחי, על הפעולה המאומצת והמבורכת שלך ושל הצוות שלך. אני רוצה להודות גם לחברת הכנסת נורית קורן וחברי וחברות כנסת אחרים שפעלו לקדם את הנושא החשוב הזה. צחי, בבקשה. תודה, אדוני ראש הממשלה. ההחלטה היום לא תעלים את האיסורים ואת הכאב ואת הסבל שהיה מנת חלקם של אלפי הורים ואחים ואחיות ומשפחות לאורך עשורים רבים, משפחות שחיות בתחושה שהילדים שלהם נעלמו. אבל היא חשובה בשני היבטים. קודם כל, היא באמת תאפשר לבני המשפחות ולנציגים המוסמכים שלהם, למעשה לכל הציבור, להיכנס לאינטרנט ולראות את התמונה הקשה, המעיקה, העגומה במלוא היקפה, ולהתקרב ככל האפשר להבנת האמת. שנית, הממשלה היום, כך אני מאמין, תשים קץ למציאות בלתי מוסברת, לא מוצדקת, של חיסיון ל-70 שנה שהוטל על החומרים האלה, בדרך שלפחות בבדיקה שלי ושל הצוות המקצועי שלנו לא מצאנו שום דיון בנושא, שום הסבר שמבהיר מדוע מישהו חשב
שזה היה כל כך נחוץ. וזה ישים קץ לחשדנות ולספקנות ולחוסר אמון של אותן משפחות כלפי רשויות המדינה. אני מודה לראש הממשלה שיזם את המהלך שבמסגרתו אני הוסמכתי להביא את המלצתי בפני הממשלה. אני מודה לשרת המשפטים שרתמה את משרדה להצלחת הצוות שעמד לרשותי בנושא הזה. אני מודה לצוות שהיה צמוד איתי במשך חודשים רבים, הגנז של ארכיון המדינה יעקב לזוביק, ראש המחלקה לחופש המידע במשרד המשפטים רבקי דבש, והיועצת המשפטית של ארכיון המדינה נעמי אלדובי. אכן, כמו שראש הממשלה אמר, זו רק תחילת התהליך, יוכלו להיכנס לאינטרנט להבין את הנושא. הכנסת אמורה לאשר את ההמלצה שלנו, וחברת הכנסת נורית קורן שעומדת בראש השדולה הפרלמנטרית תמשיך להוביל את היישום של ההחלטות שלנו הלכה למעשה. תודה. תודה לך, תודה לכם.